אנחנו נדבר היום על הנושא של רוצח בשגגה. בתורה כתוב, ויקריתם לכם הרי מקלט, ונס שם הרוצח מכה נפש בשגגה. כן, אנחנו קוראים את זה ככה בדילוגים, לא קוראים את זה מושלם וארוך, אבל מה שצריך לצורך העניין שלנו. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, ויקריתם לכם הרי מקלט, ונס שם הרוצח מכה נפש בשגגה, ולא ימות הרוצח עד עומדו לפני העדה למשפט. קודם כל, אדם שרצח, קודם כל צריך לברר האם זה היה רצח במזיד, בשוגג. אם מוודאים שבאמת זה הרצח היה בשוגג ולא במזיד, והצילו העדה את הרוצח מיד גואל אדם, והשיבו אותו העדה אל עיר מקלטו. הם מחזירים את הרוצח אל עיר מקלט. ואם יצא יצא הרוצח את גבול עיר מקלטו, אם הרוצח עוזב את עיר המקלט, ומצא אותו גואל אדם, אם הרוצח יצא מהעיר מקלט, אפשר להרוג אותו. כשקוראים את הפרשה, אז זה נראה שגואל אדם זה יחם לבבו, והוא בוער, והוא רוצה להרוג את זה שרצח את קרוב המשפחה שלו. אז מוצאים לו לרוצח עיר מקלט, ששם אסור לרוצח, לגואל אדם להיכנס. מה יעצור את הגואל אדם להיכנס לעיר מקלט? כי אסור. אם אסור לו, זאת אומרת, מהתורה לא רוצים שהרוצח הזה ימות. אז שיגידו שאסור להרוג אותו בשום מקום, ולא יצליח ללכת לעיר מקלט. הרי בעיר מקלט זה לא שם, יש שם מקום מוגן, זה לא איזה כלא. זה מקום פתוח, זה עיר. עיר שאנשים חיים שם. אתה לא רוצה שהרוצח ימות? אז תגיד שאסור להרוג אותו בשום מקום. מה תגיד לו? הגואל אדם, הוא חם, הוא אש, הוא לא ישמע, הוא יהרוג אותו. אז הוא גם ייכנס לעיר מקלט ויהרוג אותו. לא כך ברור מה זה העניין הזה של כל הדין הזה של גלות. לא ברור כל כך. גם הוא יושב שם עד מות הכהן הגדול. מה הכהן גדול מחותן פה בעניין? מה זה קשור אליו? הרמב״ם כותב בהלכות של רוצח בשוגג, רוצח שנגמר דינו להגלותו, הוא מת קודם שיגלה. פסקו שבאמת הוא רוצח בשוגג, והוא חייב גלות. אבל לפני שהוא הספיק להגיע לעיר מקלט, מת אותו רוצח. מת. מוליכין עצמותיו לשם. אז לוקחים את הגופה וקוברים אותו בעיר מקלט. קוברים אותו בעיר מקלט. מה העניין לקבור אותו בעיר מקלט? הרי אי אפשר כבר להרוג אותו. אם כל העניין של העיר מקלט זה להציל אותו מהגואל אדם, הוא כבר מת. אי אפשר להרוג אותו פעם שנייה. הוא מת כבר. לוקחים את העצמות שלו לשם. גם רוצח שהיה בעיר מקלט, והגיע יומו והוא מת. קוברים אותו בעיר מקלט. לא קוברים אותו איפה שהמשפחה שלו קבורים. בעיר מקלט קוברים אותו. ובעת שימות הכהן הגדול, בשעה שהכהן גדול מת, אז כל הרוצחים, ואסור לי להרוג אותם יותר, וגם כן לוקחים את כל אלה שנפטרו ונקברו בעיר מקלט, לוקחים אותם וכל אחד קוברים אותו איפה שהנחלת אבותיו, שיש עניין להיקבר כל אחד איפשהו בנחלת אבותיו. מה העניין לקבור רוצח בעיר מקלט? מה העניין של הגלות הזאת? מקלט. בתוך עיר מקלט רוצח הרג. הגלו אותו לשם, וקרה המקרה, עלה טיפס על סולם, הסולם היה רעוע, הוא נפל והרג מישהו. גולה בעיר מקלט משכונה לשכונה. מה החשש שהגואל אדם יהרוג אותו? הוא קורא בעיר מקלט. שישאר באותו שכונה שהוא גר בו. לא ברור. מי שגלה לעיר מקלט אינו יוצא מעיר מקלט לעולם, עד שהכהן גדול מת. אפילו לדבר מצווה, שזו מצווה גדולה שצריכים לעשות. להעיד עדות, משהו חשוב. הרמב״ם כותב, אפילו הוא היה כמו יואב בן צוריה, אפילו שהוא היה... כל עם ישראל זקוקים לו. לא יוצא, אסור לצאת. מה הדבר הזה שנקרא עיר מקלט? בכלל, דבר שהוא יוצא דופן בפרשה של רוצח בשגגה, שאנחנו לא מוצאים שבית הדין,
כן, סנהדרין מתערב בדברים של שגגה. אם זה מזיד, אז יש הלכות, מה עושים? יש עונשים שמסורים לבית הדין. אבל אדם שהרם עשה משהו בשגגה, זה בינו לבין בורא עולם. יביא קורבן והתכפר. בית הדין לא כופה על דברים כאלה, לא עושה. כאן בית הדין שולח אותו לעיר מקלט. אתה חייב גלות. פרשה יוצאת דופן, שבית הדין מתערב באדם שעשה משהו בלי כוונה. לא עם כוונה, יש דברים שצריכים לטפל. בלי כוונה. שוגג. לא ברור. ריש לקיש, כשהוא למד את הפרשה שלנו, של ואשר לא צדה והאלוקים מינה לידו, אדם שלא רצח בצדיה, צדיה זה בכוונה, כמו צייד, הוא לא התכוון. והאלוקים מינה לידו, משמיים, מתגלגל, שבדיוק איפה שהוא היה, איפה שהוא נפל, בדיוק היה מישהו מתחת, ואותו אדם מת. כאשר יאמר משל הקדמונים, מרשעים יצא רשע. במה הכתוב מדבר? שני בני אדם, היו שני אנשים. אדם אחד רצח במזיד, עבריין, רוצח במזיד. אבל מה? הוא עשה את זה בסתר, אף אחד לא ראה, אף אחד לא שמע, אף אחד לא יודע. הוא הולך, שמח וטוב לב, אף אחד לא יודע שהוא רצח. היה עוד אדם, שהוא גם כן עלה בסולם, ונפל, והתראה המקרה, והוא נפל על מישהו והרג אותו. וגם, אין רואה, אף אחד לא ראה, אף אחד לא שמע, אף אחד לא ידע. שני רוצחים, רוצח בשוגג, ורוצח במזיד, מסתובבים, חופשיים, כי אף אחד לא יודע שהם רצחו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מזמן את שניהם לאכסניה אחת, למקום אחד. זה שרצח במזיד יושב, וזה שרצח בשוגג, מסדרים לו משמיים שיעלה שם למקום גבוה, על סולם או על משהו, ובלי כוונה ייפול, והוא נופל על הרוצח במזיד, והורג אותו. ואז הרוצח במזיד מת, אף אחד לא יודע למה. בשמיים יודעים למה, הוא חייב מיטה. הוא רצח מישהו, האיש הזה. והרוצח בשוגג, עכשיו כולם ראו שהוא רצח מישהו בשוגג, עכשיו הוא חייב גלות. אנחנו נשאל, אם כל העניין של גלות זה בשביל להינצל מהגואל הדם, הרי אם אף אחד לא ידע שהוא רצח, אז אין גואל דם. הגואל לא יודע מי זה הרוצח. מה העניין לשלוח אותו לסבב את זה שיגיע לעיר מקלט? מה העניין? אז כל השאלות שאני שואל, ואפשר עוד הרבה שאלות לשאול, זה שאלות של חוסר הבנה. יש כאן משהו בפרשה שאנחנו נעלם מעינינו. צריך להבין את זה. רבנו יונה, בספר שלו, בספר שערי תשובה, אז הוא אומר, הוא מדבר על זה שהאדם בעצם מורכב משני דברים. אדם מורכב מגוף ומנפש. הגוף יש לו כמו גוף. הגוף אוהב דברים של גוף, דברים שהם חומריים. אוהב לישון, אוהב לאכול. הגוף. הנשמה לעומת זאת, יש לה הנאות מסוג אחר. היא אוהבת דברים אחרים. היא אוהבת מצוות, היא לא אוהבת עבירות. לנשמה יש דברים שהיא אוהבת, והגוף יש דברים שהוא אוהב, כל אחד. ואנחנו מורכבים משני הדברים האלה, ושני הדברים הנוגדים האלה נמצאים בתוכנו. ואנחנו מרגישים את הנשמה עוד רוצה לעשות משהו, והגוף אומר, אין לי כוח, קצת שני הגוף רוצה לעשות דברים, והנשמה מרגישה לא טוב עם זה, לא טוב, מרגישים, לא טוב, אדם, לא טוב לו. קיבלנו את שתי המתנות האלה, את הגוף ואת הנפש, מכיוון שבורא עולם רוצה שעל ידי הנשמה, שהיא חלק אלוקה ממעל, שהיא נמצאת בתוך הגוף, היא תשפיע על הגוף להתחיל לקבל טעם גם בדברים של רוחניות. אדם שהוא כל הזמן, הראש שלו ברוך נייס, והוא עושה דברים, לאט לאט הגוף שלו מתרגל, הוא מתחיל לספוג את כל הדברים האלה של רוחניות, וגם הגוף מתחיל ליהנות מרוחניות. הגוף אין לו טעם ברוחניות. אבל עוד מעשה מצווה, ועוד מעשה מצווה, ועוד מעשה מצווה. וכל אחד מאיתנו יכול לראות שיש איזו מצווה שהוא באופן קבוע עושה אותה. באופן קבוע עושה אותה. אם פעם אחת קשה לו באיזושהי צורה, משהו לא מסתדר ולא מצליח לעשות אותה, הוא מרגיש כמה הגוף שלו לא יכול. הוא חייב, הוא חייב, הוא חייב. הגוף כבר רגיל לזה. אז קיבלנו נשמה כדי שהגוף על ידי הנשמה יקבל הרגלי נשמה. אבל זה חלילה יכול גם לעבוד הפוך. אדם שהוא בצורה אובססיבית כל הזמן עסוק רק בעיסוקי הגוף, עולם הזה, עולם הזה, עולם הזה, לאט לאט גם הנשמה שלו מתגשמת. הנשמה שלו גם כן מתחילה לאהוב את העולם הזה, מה שזה לא בטבעה, היא לא... אין לה כלים להתחבר לעולם הזה, אבל הנשמה נהיית כמו חתיכת גוף, נהיה גסה. הנשמה נהיית גסה לאט לאט.
ואומר שערי תשובה שזה העונש של כף הקלע. מה זה כף הקלע? אומר רבנו, הנה, כשאדם מת, אז בעצם הגוף והנשמה נפרדים. הגוף הולך לקבר לסיים את ענייניו שם. זה חיבוט הקבר, הרימה, תולעה, וכל מה שלא היה בסדר בגוף, מטופל שם. יש צדיקי עולם, מפורסם, שפתחו מאיזושהי סיבות את הקברים שלהם אחרי עשרות ומאות שנים, והגוף היה שלם. לא שלט בהם רימה ותולעה. גוף מתוקן, הגוף מתוקן, הכל טוב. טוב. הנשמה עולה למקום שלה, היא צריכה לגמור את תיקוניה שם, יש גן עדן, יש גיהנום, כמו שיש. אדם רשע, שכל החיים שלו הוא היה עסוק רק בעולם הזה, הנשמה שלו נהיית גשמית. לוקחים אותה מהגוף ומעלים אותה למעלה, אבל היות שהיא גשמית, היא מושכת בחזרה ויורדת למטה. ואז עוד הפעם מעלים אותה למעלה, ועוד הפעם יורדת למטה. ועוד הפעם, כמו כף הקלע. כן, כף הקלע זה שזורקים אותו. זורקים אבן יפה הגבוה, ואז היא נופלת. זורקים ונופלת. אותו דבר הנשמה, מעלים אותה ויורדת. מעלים אותה ויורדת. זה כתוב בספרים, אנחנו לא מבינים בזה, שזה יותר גרוע מגיהנום, הדבר הזה. זה איסורים גדולים מאוד לנשמה, היא לא מוצאת מנוחה. עולה, יורדת, כי מצד אחד היא נשמה, היא עולה, מצד שני היא גשמית, היא יורדת. עולה, יורדת. היא לא מגיעה לתיקונה. לנו זה נראה דווקא נחמד, עולים, עודים, קופצים, אנשים שמים כסף בשביל שעשו להם את זה. אבל כתוב שזה יותר גרוע מעונשי הגיהנום. יותר גרוע. כף הקלע. אומר הרבנו, הנה, כף הקלע זה תוצאה של זה. כשהגוף והנשמה, כן, עבדו לא נכון, הנשמה קיבלה תפקודי גוף. היא קיבלה תפקודי גוף, אז היא מתחילה לשאוף בחזרה לפה. עולה, יורדת, עולה, יורדת, עולה, יורדת. כך אומר, זה כף הקלע. שנאמר, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים את השם אלוקיך, ואת נפש אויביך יקלענה בתוך כף הקלע. ככה כתוב בשמואל א', ככה זה, יש כף הקלע, שלא נדע מה הדבר הזה. זה גוף ונשמה, גוף ונשמה. זה מערכת היחסי גומלין ביניהם. הנשמה צריכה להשפיע על הגוף, ולא הגוף משפיע על הנשמה. כל אחד בחיים שלו יודע בדיוק מה הוא עושה עם הנשמה שלו. הגמרא אומרת, אמר רבי חנינא, קשה יציאת הנשמה מהגוף כשאדם נפטר, כפיטורי בפי ושת. הגמרא אומרת, זה כמו שהספנים, כן, הם קושרים חבלים, צריך, את הספינה צריכה להיות קשורה חזק, החבלים חזקים מאוד, אז עושים כזה חור בתוך העץ, משחילים שם את החבל, ועושים קשר אחרי החור, ואז מושכים, הקשר עוצר את החבל מ... אבל כשיש לחץ היסטרי חזק מאוד, אז גם הקשר הזה יכול להשתחרר. אם יש לחץ חזק מאוד, מושכים את החבל חזק מאוד, והיציאה הזאת היא טראומטית לחבל. להוציא נשמה, כן, מהגוף זה קשה כמו שהוציא את החבל הקשור הזה מתוך אור דק. לנשמה, אם היא מקבלת תפקודי גוף, היא לא רוצה לעזוב פה. היא נהייתה כמו העולם הזה. היא חצובה תחת כיסא הכבוד, היא לא אמור, היא לא... על כוחך אתה נולד, הנשמה לא רוצה לרדת לעולם הזה כשהאדם נולד. היא לא רוצה, מה יש לי לחפש שם? הקדוש ברוך הוא מכניס, על כוחך, את חייבת לרדת. אבל אחרי החיים, אם אדם חי לא נכון, הנשמה, להוציא אותה מהגוף, זה כמו, זה ניתוח, זה קשה, זה טראומה. אצל צדיקים כתוב שהם מתים מיטת נשיקה. היום אומרים מיטת נשיקה, אדם שמת מתוך שינה, קוראים לזה מיטת נשיקה, זה לא נכון. מיטת נשיקה זה מיטה של צדיקים. הגמרא אומרת, זה כמו משחל בנית מחלבה, זה כמו לקחת, אז כן, אם יש שערה בתוך קערה עם חלב, החלב הוא משקה שומני, ורוצים לצלח את השערה, השערה יצאת חלק. תופסים אותה והיא משתחררת, זה מיטת נשיקה. צדיק שהנשמה שלו נשארה נשמה בתארתה, כמו שהוא נולד, אז היא כביכול שמחה לצאת מהגוף, שמחה לגמור עם העולם הזה. אז המוות, רגע המוות, זה לא טראומה, זה חלק, זה מיטת נשיקה. זה מיטת נשיקה. הגמרא בסנהדרין אומרת ששאלו את ה... שאלו החכמים, כשמספידים, יש הלוויה. בהלוויה אנחנו יודעים שעושים הספדים. ההספד זה, למי זה טוב ההספד? זה למשפחה של הנפטר או לנפטר עצמו? בשביל מי עושים את זה? מסקנת הגמרא שזה... לנפטר. ורשי מביא סיפור. רשי אומר מעשה שהיה בשני אנשים. היה
אחד צדיק גדול, היה ראש ישיבה, צדיק גדול, שנפטר. ובאותו יום שהוא נפטר, היה איזה רשע אחד. מוחס, היה רשע גדול. היה לוקח ממון של אנשים שלא כדין, היה אדם רשע גדול, סנו. שניהם נפטרו באותו יום. והיה מסל והיה גדול ומכובד לצדיק, והיה מסל והיה משפחה, קרובים של המוחס. באמצע הלוויה, באמצע מסע הלוויה, כתוב שיהיו שודדים לעיר, וכל האנשים ברחו. כל המלווים מהפחד ברחו והשאירו את שני הנפטרים לבד ברחוב. עכשיו אתם יודעים, אין סימני זיהוי על מיטה שנפטר. זה תלית, מה רואים? תלית עם איזה דמות כזו מתחת. אחרי שהבלגן נגמר, חזרו בחזרה אנשים. היה איזה תלמיד אחד שהוא התחבא בצד, והוא כל הזמן שמר על קשר עין עם הרב שלו. שהמיטה שלו הייתה מוטלת ברחוב. והוא ראה שכשהמלווים חזרו בטעות, המלווים של הרב באו ולקחו את המיטה של הרשע. והרשע, קרובי הרשע, באו ולקחו את המיטה של הצדיק. התחלפו להם, התבלבלו עם במיטות. זה לקח את המיטה, כל אחד לקחו את המיטה הלא נכונה. אז לקחו את המיטה של הרשע הזה, ועשו שם הספד גדול, איזה צדיק זה, מזכה הרבים, טוב לב, טוב, טוב לשמיים, נוח לבריאות וזה. איזה שבחים, מי ששרב שם זה היה רשע. ואת הצדיק לקחו אותו, כן, אותם המשפחה, ולכו וקברו אותו. ואותו תלמיד היה צועק, אמר, זה לא, אתם התבלבלתם, אמרו לו, תשתוק, אתה לא יודע, זה היה מי, זה הרב. הוא אמר, לא, אני ראיתי, זה לא הוא, זה הוא. לא שמעו לו. והתלמיד היה מאוד בצער מהסיפור הזה. ככה רש"י מספר. מעשה במוחס רשע שמת, ובו ביום מת אדם גדול. ובאו בני העיר ונתעסקו במיטתו. וקרובי המוחס הוציאו גם את מיטת המוחס אחריו. וקפצו עליהם אויבים והניחו המיטות וברחו. והיה שם תלמיד אחד שישב לו עם מיטת רבו. חזרו גדולי העיר לקבור את החכם, ונתחלפה להם מיטתו בשל מוחס. והיה אותו תלמיד צועק ולא הועיל, ונצטער בה מאוד אותו תלמיד. מאוד מאוד כאב לו, שככה את הרב שלו קברו בביזיון. והרשע הזה קיבל שם איזו הלוויה מכובדת. ונצטער בה אותו תלמיד מאוד, מה חטא גרם להיקבר זה בביזיון, ומה זכה אותו רשע להיקבר בכבוד גדול כזה? ונראה לו רבו בחלום, ואמר לו, אל תצטער. בוא והרעך בכבודי. והראה לו, עשה לו סיור למעלה, אמר לו, תראה, אל תדאג, אני מסודר. מה שמגיע לי, הכל בסדר, תירגע. אבל מה? בוא והרעך בכבודי בגן עדן, בכבוד גדול, אבל פעם אחת, שמעתי בגנות תלמידי חכמים, ולא מחיתי, ולכן נענשתי. פעם אחת שמעתי, דיברו לא יפה על איזה רב, ואני לא מחיתי, הייתי צריך למחות, להגיד מה, איך מדברים, בושה וחרפה, אסור להגיד דברים כאלה על אנשים צדיקים. ואני שתקתי, לא אמרתי כלום. אז בגלל שאני שמעתי ביזיון של תלמיד חכם ושתקתי, נענשתי שלא שיבחו אותי, מידה כנגד מידה. היו צריכים לעשות לי הלוויה גדולה, והספדים, וכבוד. לקחו לי את זה, למה? כי אני בעצם פגעתי בכבוד של תלמיד חכם אחר, שדיברו עליו לא יפה, ואני שתקתי ולא אמרתי כלום. ואילו הרשע הזה. וזה הרשע הזה, פעם אחת הכין סעודה לשר העיר. הוא היה מקורב הרי לשלטון של הגויים. אז הוא עשה סעודה גדולה לאותו שר, אותו שליט, גוי. ואותו שליט גוי הודיעו לו בדקה ה-90, בסוף שהוא לא מגיע לסעודה. והוא כבר הכין את כל האוכל, היה... אז אמר, מה עכשיו כל האוכל ילך לפח, לא חבל? אז הוא קרא לעניים, אמר להם, בואו, מי שרוצה שייקח, יש פה אוכל חינם. מקום שחבל, שילך לפח, שיקחו את זה. וזה פעם אחת הכין סעודה לשר העיר, ולא באסר, וחילקה לעניים, וזה שכרו. על המצווה האחת שהוא עשה, הגיע לו שכר. מה השכר? שישבחו אותו. שישבחו אותו. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, רגע, אני לא מבין. הרשע ראה אחרי שהוא מת, כתוב שהאדם אחרי שהוא מת, אז עד הקבורה, כתוב שהנשמה נמצאת מעל הגופה. היא רואה את ההלוואה, היא רואה את הכל, והיא שומעת את ההספדים. עכשיו, הוא כבר נמצא בעולם של אמת. כבר מת, די, נגמר. עולם הזה זה עולם השקר, הוא כבר בעולם האמת. עכשיו, הוא רשע, מוחס, בחיים לא פתח ספר. אומרים, ידע את כל השס, פוסקים, חזר 400 פעם על השולחן ערוך. הוא יודע שזה לא נכון. מה זה פרגן לו? מה זה עשה לו טוב? ספרי לה משהו לא היה. הוא יודע שזה לא נכון, זה לא אמת. זה שקר, בלוף, הכל בלוף. אומרים, הוא היה אדם נחמד, תמיד עזר לאחרים. איזה עזר? הוא עשק את כולם. עכשיו, הוא יודע את האמת. הוא יודע שלא מדברים עליו בכלל. אומרים שם של מישהו שזה לא הוא.
והוא יודע שכולם מתכוונים לצדיק, לא אליי בכלל. איזה מין הנאה יש לו בזה? קיבל שכר שידברו על הדברים טובים. זה לא עליו, הוא יודע את האמת, זה לא עליו. יש שם, יש כתובת, זה לא שלו, זה טעות. אבל תראו, בעולם שלנו, כשאנחנו הולכים לאיזה מקום, ואנשים מתייחסים אלינו בכבוד שלא ראוי לנו, מכבדים אותנו יתר על המידה. עכשיו, אנחנו יודעים הרי בדיוק מה אנחנו שווים. אומרים לנו, שמע, לא, אבל אתה, משהו מיוחד, אין עליך, מה? לא, אתה ככה. לא, לא, אבל... אתה נהנה או לא נהנה? נהנים. אנחנו יודעים שזה שקר, זה לא אמיתי. אנחנו נהנים. בעולם השקר, גם כבוד של שקר נהנים. רשע אחרי שהוא מת, הוא כבר בעולם האמת, אבל הוא שקר. הוא עדיין נהנה משקרים. אז אפילו שאומרים שקרים, הוא נהנה. הוא נהנה, עושה לו כבוד. הוא יודע, לא מדברים עליו, אומרים, הרב, הראש ישיבה, מדברים מישהו אחר בכלל. אבל הוא שוכב שם, וכולם מצביעים עליו, שצדיק, יוב, כולם נשקים את הטלית שם. הוא אומר, כן, כן, הוא אומר, מבסוט, טוב לו, עושה לו טוב הסיפור. זה מה שקורה לנשמה שהיא עובדת לא נכון בגוף. אדם עובד לא נכון בחיים שלו, הוא מגיע, כן, זה אולי גם כמה שאנחנו, כמה שכתוב בחז"ל, שרשעים, אפילו על פתחו של גיהנום לא עושים תשובה. עדיין כבר בעולם האמת, הנשמה היא על הפתח של הגיהנום. לנשמה כבר יש הרגלים, הרגלים קשים. הספד זה כבוד לנפטר. זה חסד לנפטר. כשמספידים, וכתוב, לא לשקר בהספדים. אדם שלא היה בו משהו, להגיד שהיה לו, לא לשקר. לא כי זה לא עושה טוב לנפטר, הוא מאוד מבסוט מזה, אבל זה יעלה לו ביוקר, כי זה עושה עליו כתרוגים. אז לא, אומרים, אתה מרחם על הנפטר, תעשה את זה, אל תשקר בהספדים. דבר אמת, רק מה, כן, כתוב, להגזים. נגיד, הוא בחסד, הוא היה 7 בסולם חסד, תגיד שהוא היה 8. תוסיף טיפה. גם לא הרבה מדי, תוסיף טיפה. מה יש להוסיף? זה שקר, הוא מה, הוא נהנה מזה? הוא נהנה מזה, כן, הנפטר נהנה. הוא בעולם האמת והוא נהנה משקר. תראו מה זה. תראו מה יכול לקרות לנשמה. אלוקי הנשמה שנתת בי תאורה, מה יכול לקרות לנשמה כשהיא בעולם הזה עובדת עם הגוף. היא מתקלקלת. מתקלקלת. זה נושא אחד. בואו תראו עכשיו איפה זה, אנחנו פוגשים את זה בנביא. בנביא, בשמואל, במלאכים זה כזו, סליחה, יש את הסיפור עם נבות הישראלי. מה היה שם? אני קורא את זה בקצרה. קרם היה לנבות הישראלי אצל היכל אחאב מלך שומרון. היה מלך אחאב, מלך רשע. הוא היה מלך ישראל. העיר שלו הייתה בשומרון. ונבות הישראלי היה לו קרם ליד ההיכל של אחאב. וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך ויהי לי לגן ירק, כי הוא קרוב אצל ביתי. תן לי, תמכור לי את הכרם שלך. אני רוצה שזה יהיה לי גינה ליד הבית. ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אני אתן לך כרם יותר שווה. רק תן לי את זה, זה קרוב לי, תן לי את זה. אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף מחיר זה. אם אתה רוצה, אתן לך כסף במקום, אבל תמכור לי. אתן לך או כרם יותר טובה או הרבה כסף, בעיקר תן לי את הכרם. ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מהשם אתיתי את נחלת אבותי לך. בארץ ישראל כל שבט נוחל נחלה, כל אדם מקבל נחלה, שם תיקוניו, שם ענייניו, לא מחליפים, לא תסוף נחלה משבט לשבט. אומר לו, לא, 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 אני כאן, זה הכרם שלי, עבודת השם שלי זה בכרם הזו, אני לא מוכר, לא מוכר. לא הסכים. ויבוא אחאב אל ביתו שר וזאף, וישכב על מיטתו ויסב את פניו ולא אכל לחם. ותבוא אליו איזבל אשתו ותדבר אליו, מה זה רוחך שרה ואינך אוכל לחם? למה אתה, מה קרה? למה אתה, אין לך מצב רוח? אתה לא רוצה לאכול, מה קרה? וידבר אליה, כדבר אל נבות הישראלי, ביקשתי בנו שימכור לי כרם והוא לא רוצה, ואני לוקח, לקחתי זה ללב. ותאמר אליו איזבל אשתו, אתה, לא עוד חביבי, אתה תעשה מלוכה על ישראל. בוא, בוא, אני אלמד אותך מה זה להיות מלך. אני אלמד אותך, אתה לא יודע מה זה להיות מלך. קום אכול לחם, ויטב לבך, אני אתן לך את קרן אבות הישראל, אני אסדר לך את הקרן. לך תאכל, אל תדאג, עד שתגמור את האוכל, יש לך כבר את הקרן. ותכתוב ספרים בשם אחאב, ותחתום בחותמו, ותשלח ספרים אל הזקנים ולחורים אשר בעירו היושבים את נבות. לקחה מכתב, בלנק של הארמון, כתבה מכתב בשם אחאב, וחתמה, כאילו אחאב חתם על זה, אל מי? אל ראשי עיר, איפה שנבות הישראלי היה גר.
לאמור, קראו צום, והושיבו את נבות בראשם, תוציאו מודעות שכולם צריכים לצום, כי היה מעשה נורא והיום, יש יהודי פה במקום שכילל, גידף את בורא עולם, אנחנו יודעים, יש הלכות, מגדף, דינו בסקילה, שם ישמור, רשע שברשעים, כולם צריכים לעשות צום. והושיבו שניים אנשים בני בליעל נגדו, ויעידו למור, ברכת האלוקים והמלך, והוציאו וסיכלו בימות. תיקחו שני עדים, אנשי בליעל, תשלמו להם כסף, שהם יבואו יעידו עדות שקר על נבות, תעשו דין, הכל מבוים. תוציאו אותו, תסכלו אותו. כדין תורה. ויעשו אנשי עירו הזקנים כאשר שלחה אליהם מזבל. ויוציאו מחוץ לעיר ויסכלו באבנים וימות. רצחו את נבות. וישלחו אל איזבל אמור סוכל נבות וימות. אמרו לה, כמו סוכל, כמו שגם אומרים את זה, סיכול. סיכלנו אותו בסקילה. הכל בסדר, סודר העניין. תראי את העניין כמסודר. עכשיו ההלכה היא שהרוגי בדין, אז המלך לוקח את הרכוש שלהם. אז הרכוש של נבות עכשיו הולך לאחאב. פתרו את הבעיה. ותאמר איזבל אל אחאב, קום רשת כרם נבות הישראלי אשר מעין לתת לך בכסף. הוא לא רצחי למכור לך. כן אבות חי כמת, קח את זה בחינם, שלך. ויקום אחאב לרדת אל כרם נבות הישראלי לרשתו, ויהי דבר השם אל אליהו התשבי לאמור, קום רד לקראת אחאב מלך ישראל אשר בשומרון, הנה בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו. לך לכרם של נבות, שם מגיע אחאב, אני רוצה שתדבר עם אחאב. ודיברת אליו לאמור, כה אמר השם, הרצחת וגם ירשת? גם רצחת את נבות, ועכשיו אתה גם כן הולך לקחת לו את הכרם? אתה לא מתבייש? במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות, ילוקו הכלבים את דמך. וגם לאיזבל, דיבר השם לאמור, הכלבים יאכלו את איזבל בחיל ישראל. המת לאחאב בעיר יאכלו הכלבים, והמת בשדה יאכלו עוף השמיים. השם ישמור עונש חמור לבית אחאב, לאחאב ולאיזבל. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, וידעתם כי לנו רמות, זה עכשיו עד פה זה סיפור אחד, נקודה. סיפור הבא. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, וידעתם כי לנו רמות גלעד, יש בעבר ירדן המזרחי, רמות גלעד, זה היה שייך לשבט מנשה. גלעד בן מנשה כבש את זה, זה היה שלו. ומלך הרם כבש את זה מעם ישראל, לקח להם את זה. מלך ישראל אחאב אומר לאנשים, אתם יודעים, רמות גלעד זה שלנו, והגויים יושבים שם, זה לא בסדר. ואנחנו מחשים מקחת אותם מיד מלך הרם, אנחנו יושבים בשקט, לא עושים כלום. ואמר אל יהושפט, תלך איתי למלחמה רמות גלעד? הוא פונה ליהושפט, יהושפט זה המלך יהודה. המלך על שבט יהודה או בנימין. הוא הצדיק יהושפט. ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך. אמר לו, אני איתך, אחים אנחנו. ואומר יהושפט אל מלך ישראל, דרוש נא כיום את דבר השם, אבל לפני שיוצאים למלחמה יש נביא, בוא נשאל בנביאים, אם זה נכון וכדאי לעשות את זה קודם. ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים כ-400 איש. ואומר עליהם, הילך אל רמות גלעד למלחמה עם מחדל. ויאמרו, עלה ויתן השם ביד המלך. אמרו לו, לך, אתה תלך, אתה תצליח, כדאי לך. ואומר יהושפט, אין פה נביא להשם עוד ונדרשה מאותו? יהושפט הגיע מירושלים, היה רב גדול יהושפט, הוא ראה את ה-400 איש האלה, לא מצא חן בעיניו. היה נראה לו כזה רפורמים, לא יודע, לא מצא חן בעיניו, הסגנון. הוא אמר, אין לך עוד איזה נביא אחד, משהו אורגינל, משהו שאני מכיר? ואומר מלך ישראל אל יהושפט, עוד איש אחד לדרוש את השם מאותו, כן, יש לי עוד איזה אחד כזה, מה שאתה מדבר, יש לי אחד כזה, ואני סנייטיב, כי לא יתנבא עליי טוב כי אם רע. מחיהו בן נמלה, יש אחד קוראים לו מחיהו בן נמלה, זה האיש הזה, רק הוא מספר לי כל הדברים רעים עליי, אתה עושה ככה, אתה עושה ככה. אני לא אוהב, אני שונא את האיש הזה. אני לא רוצה לשאול אותו, כי הוא רק דברים רעים יגיד עליי. ויאמר יהושפט, אל יאמר המלך כן. אמר לו, אסור לדבר ככה על נביאים, אל תדבר ככה, אתה מדבר, זה נביא, נביא השם. ויקרא מלך ישראל אל סריס אחד, ויאמר אליו, מהרה. מחיהו בן נמלה. טוב, תקרא למחיהו בן נמלה, תביא אותו, תביא, תקרא לנביא הזה. והמלאך, המלאך הכוונה, השליח, אשר הלך לקרוא מחיהו, דיבר אליו לאמור. השליח שהלך למחיהו, אמר למחיהו, כך, הננה דברי הנביאים, פה אחד טוב אל המלך. תשמע, 400 נביאים התכנסנו, כולם אמרו למלך, תלך, אתה תצליח. יהינה דברך כדבר אחד מהם ודיברת טוב, תעשה טובה, אל תהרוס את האווירה.
כולם אמרו רק טוב, תגיד גם אתה טוב. בקיצור, הוא אמר לו, תביא נבואה מוזמנת. ככה תגיד. ויאמר מיכיהו, חי השם, כי את אשר יאמר אליי השם, כי את אשר יאמר השם אליי, אותו אדבר, חס וחלילה, אני, מה שהשם יגיד אני אגיד, מה זה מה, תגיד ככה, תגיד ככה. אני לא, נביא זה לשון ניב, ניב זה ניב שפתיים, דיבור. הנביא מדבר את דבר השם. אני לא שומע את דבר השם. הנביא הוא הפה של השם, מדבר את דבר השם. אני משהו יגיד אני אגיד, לא. ויבוא אל המלך, ויאמר המלך אליו, מיכיהו, הנלך אל רמות גלעד למלחמה אם נחדל, ללכת או לא ללכת. ויאמר אליו, עלה והצלח. קראים את האבי של הזה, עלה והצלח. זה ביטוי זכוח. אומר הרד"ק, הוא לא אמר לו, כה אמר השם, ככה וככה. אלא הוא אמר לו, איך אומרים, בלשון, אומר, הכיר מלך יהודה בלשונו כי דרך חיתול היה אומר. זה מהתל בו. עלה והצלח, עלה והצלח. אה, זה לא רציני. כאילו הוא צוחק עליו. אז אמר לו מלך יהודה, ויאמר אליו המלך, עד כמה פעמים אני משביעך אשר לא תדבר אליי רק אמת בשם השם, אני רוצה את דבר השם, לא צחוקים עכשיו. הוא אמר לו, עלה והצלח, ככה הוא יצחוק, אמר לו, לא, תגידי רציני, אמיתי, מה השם אומר? ויאמר, עונה לו מיכיהו, ראיתי את כל ישראל נפוצים אל הערים כצול אשר אין להם רואה. ויאמר השם, לא אדונים לאלה, ישובו איש לביתו בשלום. אני רואה את עם ישראל נפוצים בערים כאילו אין להם מלך. איפה המלך? משהו רע קרה למלך. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, הלא אמרתי אליך, לא התנבא עליי, טוב כי אמרה, נו מה אמרתי לך? זה האיש הזה, רק רע מדבר עליי כל היום, לכן אני לא רוצה לדבר איתו. אתה רואה, הנה, צדקתי או לא צדקתי? ככה אומר, אחאב ליהושפט. ואז ממשיך מיכיהו ואומר, ויאמר, לכן שמע דבר השם, ראיתי את השם יושב על כיסאו, בכל צבא השמיים עומד עליו, מימינו ומשמאלו. ויאמר השם, מי יפתה את אחאב ויעל ויפול ברמות גלעד? הקדוש ברוך הוא אומר, יש פה עכשיו מלחמה ואני רוצה שאחאב ימות בה. מי מוכן ללכת, לפתות את אחאב, לצאת למלחמה? כי אחאב הרי לא ידע אם ללכת או לא, קרא ל-400 איש, מה האינטרס שלהם שהוא ילך? הרי הם סתם, אנחנו נגיד לא, מה העניין שלהם שהוא ילך? נכנס להם ג'וק לראש, שילך, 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 כל 400 נביאי השקר האלה. אנשים לא רציניים, זה החבר'ה של אחאב. נכנס להם כזה, ג'וק לראש, כן, כן, שילך, שילך. למה, מי הכניס להם את הג'וק הזה? מאיפה זה בא? אומר לו, תשמע, מאור מחיהו בשמיים, הקדוש ברוך אמר, מי מוכן ללכת לפתות את אחאב? ויצא הרוח, ויעמוד לפני השם, ויאמר אני אפתנו. יצא איזה רוח. רוח, מה זה רוח? מה זה שד? מזיק? מלאך, מה זה רוח? ויצא הרוח ויעמוד לפני השם ויאמר אני אפתנו. והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו. ויאמר תפתה וגם תוכל, צבע השקן. אמר לו הקדוש ברוך הוא בסדר, תלך תעשה את זה. ואתה, הנה נתן השם רוח שקר בפי כל נביאיך האלה. כל 400 איש האלה זה נביאי שקר. זה לא נביאים. והשם דיבר עליך רעה. אמר לו, דע לך. אתה הולך, לא יהיה טוב המלחמה הזאת. ויגש צדקיהו בן כנענה, ויקה את מיכיהו על הלחי. צדקיהו בן כנענה, הוא היה אחד מנביאי הבעל. בדברי הימים, שם מסופר, שכשהוא אמר לו את הנבואה, הוא עשה כזה סצנה שלמה, לקח קרני ברזל וניגח, אמר לו בלת, תנגח, שם סיפור גדול. עכשיו, פה עכשיו כבר מיכיהו לא רק עכשיו אומר שהמלך יגמורה במלחמה, הוא גם אומר שזה נביאי שקר. אז צדקיהו היה נפגע אישית, אז הוא בא, ולא פחות או יותר הוריד סתירה למיכיהו הנביא. הנביא אז, מיכיהו אמר לו, מה משמיים גם יקרה לו, לא ניכנס לכל מה שהיה שם, מי שירצה יקרא בפנים. ויאמר מלך ישראל, אחאב, קח את מיכיהו והשיבהו אל עמון שר העיר, קח אותו, תביא אותו אל השר בעיר, ואל יואש בן המלך, ואמרת, כבר אמר המלך, שימו את זה בית הכלא, שימו את מיכיהו בבית סוהר, ואכילו לחם לחץ ומים לחץ. תנו לו מים במסורה, מה? לחם במסורה, רק בשביל שישאר חי. עד בואי בשלום, עד שאני חוזר. ויאמר מיכיהו, אם שוב תשום בשלום, לא דיבר השם בי. אמר לו, אתה לא תחזור. אתה לא חוזר. אם תחזור, השם לא דיבר איתי. אבל אתה לא תחזור.
והיה על מלך ישראל ויהושפט מלך יהודה רמות גלעד. והתחפש מלך ישראל ויבוא במלחמה. מלך ישראל התחפש, התלבש בלבוש, כאילו לא של המלך, אלא כמו חייל ברגיל. כי הוא פחד שמחיהו צודק ויהרגו את המלך. כי הוא אמר שהרי העם ישראל יחזור בשלום, רק המלך לא יחזור. אז הוא כדי להקשות על הנבואה, אז הוא התחפש לחייל, אמר, חפשו את המלך, לא ימצאו אותו. ומלך הרם ציווה אל שרי הרכב לאמור, לא תלחמו את קטן ואת גדול, כי אם את מלך ישראל לבדו. מלך הרם אמר, אני לא רוצה מלחמה פה בלגן, אני רוצה, אתם תחפשו בכל הזה, אתם רואים את מלך ישראל, תחתרו למגע איתו, חץ או משהו, אני רוצה רק אותו, תהרגו אותו וזהו. ואיש משך בקשת לתומו, ויקה את מלך ישראל בין הדבקים ובין השריון, ואומר רכבו, הפוך ידך והוציאני מן המחנה כי אכלתי. אחד החיילים מחיל הרם ירה לתומו, וזה סתם ירה חץ. והחץ לא פחות ולא יותר, מי פגע? פגע במלך ישראל באחאב. נכנס לו בדיוק בין השריון לבין הזה, בדיוק בתפר, נכנס ופצע אותו. ואז הוא אמר לרכב שלו, לזה שהיה בעגלה, אמר לו, חור הפנה, קח אותי, כי אני נפצעתי. ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלך היה מועמד במרכבה נוכח הרם. אחאב, הוא היה גיבור, הוא לא רצה להפיל את לב העם. אם העם יראה שהמלך נופל, אז כולם בורחים. אז אפילו שהיה פצוע, הוא נשאר עומד במרכבה, כאילו הכל בסדר, עד שנגמר היום. והיה מועמד המרכבה נוכח רם, והיה מות בערב, בערב מת. וייצוק דם המכה אל חק הרכב, כל הרכב התמלא בדם של אחאב. ויקברו את המלך בשומרון, וישטוף את הרכב על בריכות שומרון. אבל העגלה שלו, הרכב, היה מלא דם. אז שטפו את זה באחד הבריכות שם בשומרון. וילוקו הכלבים את דמו כדבר השם אשר דיבר. הכלבים באו לשתות מים, ובעצם לקקו את הדם, וזה מה שאמר, איפה שדם נבות, שם גם לקקו את הדם של... אחר כך במלאכים ב' מסופר על יהוא. יהוא זה היה המלך הבא. אחרי שאחאב מת, הוא לקח את המלכות מאחאב. אז הוא הגיע, והוא בא לארמון איפה שאיזבל הייתה. היא הייתה רשעית גדולה, איזבל. ויבוא יהוא ישראל ואיזבל שמעה ותשם בפוך עיניה ותיטב את ראשה ותשקף בעד החלון. היא רצתה כאילו להתייפות בפני יהוא שלא יפגע בה. ויהוא בא בשער ויספנה ולחלון ואומר מי איתי מי? יהוא אמר לאלה שעמדו שם בחלונות בארמון מי נשמע אליי? וישקיפו אליו שניים שלושה סריסים. אמרו לו אנחנו איתך. ויאמר שימתו, תפסו אותה, זרקו אותה מהחלון. את הרשעית הזאת. וישמטו אבייז מדמה על הקיר ואל הסוסים וירמסנה. ויאמר, אחר כך כתוב שהוא הלך לאכול, חזר, ואז הוא אמר, יהוא. ויאמר, פקדו נא את הארורה הזאת וקברוה כבת מלך היא. צריכים לקבור אותה. היה מגיע לה למות כי אישה רשעית, הרגה. כתוב שהיא הרגה מלא נביאי אמת, הייתה אישה רשעית גדולה מאוד, איזבל. אז הוא בא ואמר, כן, אתם מכירים את הסיפור עם אליהו הנביא, בהר הכרמל. והיה עם אחאב ועם איזבל. ואיזבל הרגה את כל הנביאים בארץ ישראל, רק אליהו נשאר. רק אליהו. היא הרגה מאות נביאים, רצחה אותם. והלכו לקוברה ולא מצאו בה כי אם את הגולגולת והרגליים וכפות הידיים. מצאו רגליים, כפות ידיים וגולגולת. כל שאר הגוף נעלם. הכלבים אכלו את וישוב ויגידו לו, ויאמר, הוא אשר דיבר ביד עבדו אליהו התשבי לאמור, בחלק ישראל יאכלו הכלבים את בשר איזבל. אז למה את הכפות ידיים ואת הרגליים ואת הראש נשאר לה? אז הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, שאיזבל הייתה, היה לה מצווה אחת שהיא הקפידה מאוד, היא הייתה משמחת קלות, על החתונה ומשמחת. וכשרוקדים עושים הרי עם הידיים ועם הרגליים ועם הראש, אז אותם חלקים שבהם היא עשתה מצווה לא נפגעו, אבל שאר הגוף נאכל על ידי הכלבים. זה הסיפור. שואלים חז"ל, שואלת הגמרא, גמרא מסכת שבת. ויצא הרוח. מי זה הרוח? מי זה? הרוח הזו שאמרה, אני אפתנו. מי זה הרוח הזו? אומרת הגמרא, הרוח, אומר רבי יוחנן, זה רוחו של נבות. נבות הישראלי. נבות הישראלי בגן עדן. אומר הקדוש ברוך הוא, מי הולך לפתות את אחאב? מי? ויצא הרוח, מגיע הנבות, אומר, אני הולך, אני. אני עוזב את גן עדן, אני הולך לפתות אותו, אני אכנס עכשיו הנביאים,
שגע אותם שיגידו לו, תילך, תילך, תילך. מה יש לנבות? נקמה. אחאב הרג אותו. נבות רוצה עכשיו שאחאב ימות, רוצה לנקום בו. שמעתם? די, אבל לנו נראה תמיד שנקמה, אנחנו אנשים פחותים, אוי נקום. ככה עשית לי, חכה, חכה. די, בעולם האמת ונשתחרר מכל הדברים האלה. רואים שנבות יש לו משהו נקמה. אמר לה קודש, רוצה. צא ותהיה, ותצליח, צא. אומרים חזל, מה זה צא? צא מאיפה לצאת? אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא ממחיצתי. למה? כשכתוב, דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. ברור לה אומר, אני רוצה שמישהו יפתה. אבל כדי לפתות את האחד צריך להגיד שקר. אבל צריך לדעת, מי שאומר שקר, כבר לא יכול להישאר במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, כי שם זה רק אמת. אז הוא אמר למי שרוצה, אני שואל, מי מוכן? זה התנדבות. מי מוכן לעשות את זה? כי יש מחיר. מי שילך וישקר לא יוכל להיות פה יותר. נבות אומר, אני הולך. אני הולך. תראו כמה העומק של הדבר הזה. הרגו אותו. כשהורגים מישהו זה מעורר דין. דין קשה מאוד. דין קשה מאוד. ולא תחניפו את הארץ. כי אדם הוא יחניף את הארץ. ולארץ לא יחופר לדם אשר שופך בקים בדם שופכו. יש משהו מאוד קשה כשהורגים מישהו. ארץ, דיברנו על זה גם בעבר, אצל המקובלים, כאילו ארץ זה, נקרא, זה ספירת המלכות, הכי נמוך. זה מה שנקרא בחינת הנפש באדם, הנפש. הארץ היא, הנפש כשלוקחים אותה שלא בעיתה, הנפש דורשת תגובה. זה לא יכול להישאר ככה. אני הייתי אמורה להיות פה, הייתי אמורה לעשות דברים. היא טובעת משהו. טובעת. דברים גדולים, אצלנו, אנחנו אנשים קטנים, אין לנו השגות בדברים גדולים, אבל קצת נדבר על זה, קצת, טיפה. המשנה באבות אומרת, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. מה כולנו עושים כאן? אנחנו נולדים, גדלים, לומדים, מתחתנים, מולידים ילדים, בסוף גם מתים. מה אנחנו עושים? בשביל מה כל הסיפור הזה? למה זה? למה זה בא? מה הכותרת? אני לוקח את כל העולם הזה. מה הכותרת? בשביל מה כל הסיפור הזה? אומרת המשנה באבות, לכבודו של בורא עולם. שכל מי שרואה משהו בעולם הזה, הוא אומר, ישתבח שמו של בורא עולם. איזה יופי, איזה דבר, איזה חוכמה. כולם בחוכמה עשית. בשביל זה העולם נברא. לגלות את הבורא. כשאנחנו רואים עולם, אנחנו לא רואים בורא. אנחנו רואים את כל השטויות שבעולם, רק לא את הבורא. אבל באנו לכאן כדי בתוך הדבר הזה שלא רואים בורא, לגלות שיש בורא לעולם. וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך. כשרואים יהודי צריך לראות את השכינה שורה עליו. ורואים. מי שרואה אדם שעמל בתורה, אדם שמתוקן במידות ולומד תורה כמו שצריך, רואים את זה על הפנים שלו, חוכמת אדם תאר פניו. אשרי אביו, אשרי אמו. קדוש ברוך הוא. אנשים מברכים כשרואים דבר כזה. רואים ילדים קדושים, תאורים, לומדים תורה בקערה. רואים את זה עליהם, רואים קדושה. ומי שרואה את זה, הוא אומר, אני רואה בורא. אני רואה את הקדוש ברוך הוא. שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. בורא עולם שם כוכבים בשמיים, לא בשביל שנשתחווה אליהם, אלא כדי שנראה את זה, נגיד, מי יכול לעשות דבר כזה? רק בורא עולם. ולגלות את הבורא ולהתחבר אל הבורא. בשביל זה העולם נברא, בשביל זה אנחנו נמצאים. היצור היחיד בעולם שמבין מושגים של כבוד, שיודע לתת כבוד, זה רק האדם. אצל חיות אין מושג של כבוד. שני כבשים הולכות נברא. מגיעות לפתח, הן דוחפות אחת השנייה, אין אצלם מושג בכבוד. הן לא מכירים, אין אצלם כבוד. חיות אין אצלם כבוד. כבוד זה הבנה גבוהה, שזה דבר, מבחינה ערכית, הוא כבד יותר, הוא מכובד. כבוד זה שורש כבד. קלון, שון קל. קלון זה בושה. זה אדם שאין לו שום ערך מוסף. קל דעת, כלום, אפס. כבוד, אדם מכובד. זה תפיסה של עומק שרק לאדם יש את השכל להבין את זה. וזה היה משנה, עוד משנה באבות, רבי עקיבא אומר את זה. הוא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם.
אדם שנברא בצלם אלוקים יכול להבין את כבוד אלוקים. כי אנחנו בצלם ובדמות, אנחנו יכולים להבין את הדברים האלה. החיות לא מבינות. עצים, אדומים, צומח, חי. לא מבין בזה. רק אדם יודע להבין את זה. זה התפקיד שלנו בבריאה. זה התפקיד שלנו. אומר המדרש, דרש רבי עקיבא, כל מי שהוא שופך דמים, מעלים עליו כאילו הוא ממעט את הדמות. כביכול, בורא עולם כנזר הבריאה. כל הבריאה כולה אומרת יש בורא. אבל כשרואים אדם עם העומקים שהאדם, האיכויות המיוחדות שיש לאדם, בצלם ובדמות, זה אמור לראות כבוד השם. כשרואים אדם, כשמישהו מגיע ורוצח בן אדם, הורג בן אדם, זה לא משנה אם זה במזיד או בשוגג. עם כוונה או בלי כוונה זה עד כמה הוא היה לו בסדר. אבל התוצאה היא אותה תוצאה. הרגת מישהו. היה כאן בעולם מישהו שגילה כבוד השם, ואתה עכשיו גמרת את הגילוי כבוד השם הזה. מישהו שופך דמים, זה לא משנה מזיד או שוגג. כאילו ממעט את הדמות. למה? מה הטעם? כתוב בתורה, שופך דם האדם באדם, דמו ישפך. מפני מה? כי בצלם אלוקים עשה את האדם. וזה אותו רבי עקיבא שומר במשנה באבות, חביב אדם שנברא בצלם. חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אדם הוא צלם אלוקים. אז מי שהורג צלם אלוקים, אז הוא מחסיר מהבריאה דבר, גילוי כבוד השם. זה נורא. זה נורא. ומכאן, כן, כל המאמרי חזל שכולם, כולכם בטח שמעתם, אי פה, אי שמה. אמר רבי חנינה, הסותר לאו של ישראל, כאילו לא, סותר לאו של שכינה, אדם אתם סתירה לשני. כן, גם היום, בחינוך ילדים, לא מומלץ לתת מכות לילדים. כתוב, חוסר שיושבתו שונא בנו, מי שלא מכה את הילדים, זה לא אוהב אותם. זה נכון, זה היה נכון פעם. היום לא יעיל. לא יעיל, דור אחר, ילדים אחרים, לא יעיל, לא רק לא יעיל, מזיק. עושה את המטרה, זה עושה רק הפוך, זה יצא מזה. אבל עדיין, כהורים, כולנו יודעים שיש מצבים שאין ברירה, לפעמים צריך לתת למכה לילד. לא סתירה. סתירה זה להשפיל. הפנים זה פנים, הפנים זה, הצלם של האדם ניכר בפנים. צלם של אדם ניכר בפנים. קשה לזהות אדם מאחורנית. הייחודיות של כל אחד מאיתנו, אותו דבר שהוא מגלה בבריאה שאין כמוהו, זה בעיקר בפנים. כל המבנה גוף שונה מאדם לאדם, אבל זה, בכללי זה זה אותו דבר. פנים, שם זה ממש שונה. והפנים זה הפנים של האדם, אותו צלם אלוקים, אותו בצלם ודבות המיוחד של אותו האדם שמבטא משהו מיוחד שזה רק לו. זה בעיקר בפנים. לא, הסותר לאו של ישראל כאילו סותר לאו של שכינה. אמר זה, שכינה לא פחות. כן, שכינה. הקדוש ברוך הוא. אמר יש לקיש המקביע ידו על חברו אף על פי שלא עיקה הוא נקרא רשע. אתם מכירים את התנועה הזאת? הוא לא עשה כלום, רק ככה. רשע. הוא עוד לא עיקה. הוא גם לא מתכנן להקות. הוא עושה כאילו. נקרא רשע. איפה לומדים את זה? ממשה רבנו. משה רבנו ראה את דתן, בא להקות את אבירם. והוא אומר לרשע, למה תקה רעיך? הוא לא אומר לו, למה היקית רעיך? למה הרבצת לו? הוא לא אומר לו ככה. הוא אומר לו, למה אתה הולך להרביץ לו? ואיך הוא קורא לו? והיום, ואיך התורה קוראת לדתן? והוא אומר, לרשע, למה? למה רשע? הוא עוד לא היקה. הולך להקות כבר רשע. המלבין רשע, אדם, תחשבו, זה אדם שקיים את כל התורה כולה. ממש צדיק, מדקדק, קלה כבחמורה, מידות מתוקנות, יושב ולומד תורה כל היום. צדיק ממש, בנגלה, בנסתר. בא להרביץ לאיזה מישהו. רשע, זהו, גמר, רשע. הוא מרים יד על צלם ודמות של בורא עולם? אתה יודע, אתה נורמלי? רשע. המלבין, אגב, גם יש כאלה שחושבים שהילדים שלהם זה רכוש שלהם. מה אתה עושה לילד? תשתוק, זה ילד שלי. מה זה שלך? מה קנית אותו? מה זה שלך? הוא של בורא עולם. ילד זה לא שלנו. הילד ניתן לנו כפיקדון לחנך אותו. לפעמים יש סיבה טובה שצריך לטובת הילד. כן, אז אומרים, כעס הפנים, לא כעס הלב, להראות לילדים, לילד פנים כועסות. אבל לא לכעוס בלב. אוי ואבוי, מי שמחנך ילד מתוך כעס,
הילד גם לא יקלוט, לא יקבל כזה חינוך. חינוך של פורקן של עצבים, זה לא חינוך. זה רק הרס, זה חורבן. לא. צריך להראות לילד שאבא כועס עכשיו, אבל לא לפעול מכעס. הילד מרגיש את זה, כשאתה פועל מכעס, הוא אומר, אתה עשתה לזה כי אתה עצבני. לא, אבל זה הגיע לך. אתם תראו, ילדים גדלים, ילדים, אתה היית עצבני, לכן צעקת עליי. לא, אבל אתה היית צעקת לא בסדר. נכון, אבל אתה צעקת עליי כי אתה היית עצבני. החינוך הוא מפספס. צריך לדעת, ילד זה לא שלנו. יש לפעמים סיבות שצריך, קיבלתי פיקדון, צריך לחנך אותו. זמנים עברו, כשהילדים היו ילדים וההורים היו הורים, אז היה מכה, הייתה פועלת פעולה. היום חורבן, לא עושים דברים כאלה, לא עושים. יש מצבים קיצוניים, אתם יודעים, לפעמים זה יכול להיות שילדים נכנסים, לא יודע, שיגעום, להשכיב את הילדים, לא יודע, פלגן. אז יש לפעמים שאיבוד שליטה, אז עושים כזה, או שהגה איזה משהו, ספיק, אי! או תושים את הילד, נראה לו איזה מכה קטנה, כדי לעצור את ה... זה עכשיו, זה לא זמן של דיבורים. הילד באטרף עכשיו, שיגעון. אז פה עושים איזה משהו קיצוני, יכול להיות הגבהה של קול, צעקה, או להרים יד, אבל גם לא עכשיו פורקן של הצלב נקרוע את הילד. מכה בעדינות, משהו, כשהוא יבין, חרג, הוא עבר את הקו האדום, לעצור את ה... אבל לא מכות, מכות זה לא שיטה, אסור להרים יד, אסור. על כל אדם, גם על ילדים. פעם זה היה שיטה. נגמר, זהו כבר לא. לא, לא מועיל, לא מועיל, לא יעיל. רק מזיק. המלבין פני חברו ברבים. עיקר הרשע. אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. פגע במישהו. בסדר, אז אמרתי לו איזה מילה, אז הוא התבייש, אז מה קרה? כשאדם מבייש מישהו, הוא מסמיק, אחר כך הוא מחוויר. זה כמו רצח. חז"ל אומרים, זה כמו רצח, מוטב ישליך אדם עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. זה רצח. אתה עשית עכשיו, פגעת באדם שהוא צלם ודמות. פה עכשיו מבינים, אומר רבנו בחיי, מכל המצוות שבין אדם לחברו, כנגד כולם, הכי חמור, אין כמו הוא אומר, אין כמו הוא בעבירות כמו רציחה. רציחה זה הבין אדם לחברו הכי גדול שיש. כי זה לא פגעת בחלק ממנו, אלא לקחת את כולו והרקת. זה הכי גרוע שיכול להיות, אין כמוהו, זה הכי הכי שיש. דיברנו כמה פעמים שיש לנו אותה בעשרת הדיברות, זה מחולק לשתי לוחות הברית. שני לוחות הברית, לוח ימני, לוח שמאלי. כן, אני עושה ימני, כי זה הימין שלי, שלכם, זה הימני. ימני ושמאלי. בימני, הראשון זה... אנוכי השם אלוקיך, מציאות השם, יש בורא לעולם. בלוח השני, הדיבר הראשון, שזה בסך הכל זה דיבר מספר 6, מה, הראשון פה זה אנוכי השם, הראשון פה מה יהיה? לא תרצח. לרצוח מישהו, זה בעצם מי שמסוגל לקחת נשמה של יהודי, זה אחד שלא מאמין שיש בורא לעולם. כי הנשמה הזאת זה חלק מבורא עולם, זה זה. זה אחד כנגד השני. אנוכי השם זה לא תרצח. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. בבן אדם לחברו זה הכי גרוע שיכול להיות. רצח. עכשיו תבינו, ברור שיש הבדל בין מי שעשה במזיד לבין מי שעשה בשוגג. אבל ההבדל הוא בכוונה, ברוע. בתוצאה אין הבדל. מישהו פה מת. כן, אין לי ספק, אני לא הכרתי, אני בעצם מכיר. הכרתי בן אדם, שהוא אמר לי שהוא היה מעורב בתאונת דרכים והוא הרג אישה. הוא אמר לי, חקירת משטרה, אמר לי, לא אשמתי לחלוטין. אני הייתי בכביש מהיר, נסעתי מהירות מותרת לפי החוק. הוא אומר, וזה מישהו שהיה במסלול הנגדי, פתאום עשה פרסה. נכנס למסלול שלי. וכשהוא עשה את הפרסה, אני הייתי במהירות, לא יכולתי לעצור. אני בלמתי, אבל לא הספקתי לעצור. יש מרחק בלימה. וכשהוא הסתובב, אז תמיד יודעים כשמישהו בישראל, כשהנהג יושב מצד שמאל, כשעושים פרסה, אז מישהו נמצא בעצם לצד של הנגדי, זה היה מי שיושב ליד הנהג. אז היה שם אדם שלקח איזו אישה אחת, חזרו מהעבודה, לא קרה שטרמפ. ואני נכנסתי בדלת הזאת, פגעתי, הרקתי אישה. הוא אומר לי, אני עד היום, אני סערורי מזה. הוא אומר לי, כמה רבנים הלכתי... לבקש סדרי מחילה וכפרה, ורקתי בן אדם. לא הייתי אשם לחלוטין. לא הייתי אשם. נסעתי במהירות מותרת, במקום מותר. הכל היה מותר. אבל הרקתי מישהו.
הרגתי מישהו, יש איזה... איך אומרים, אפשר לחלק את החיים שלו עד אותו סיפור ומאותו סיפור, השתנו לו החיים. הוא הרג מישהו. בלי כוונה, אבל בלי כוונה לא משנה את זה שהתוצאה היא אותה תוצאה, מישהו פה מת. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, השם ישמור שלא נדע מהדבר הזה. כשאנחנו מבינים מה זה החומרה של לרצוח, מפה אפשר כבר קצת להרגיש למה יש מצווה אחת בתורה שבשוגג בית הדין צריך להתערב. בית הדין לא מתערב ושוגג. במזיד. אדם בלי כוונה, בלי כוונה. שילך לבורא עולם, שיתכפר אצלה, יהיה קורבן, יהיה, לא יודע, עשה תשובה. אין, בית דין אף פעם לא מעניש על שוגג. רוצח בשוגג, בית דין נכנס פה לתמונה. החומרה של הדבר, מישהו פה מת. ואז מה עושים? אומרים לו, לך לגלות. עיר מקלט לא התפקיד שלה לשמור על הנרצח מגואל אדם. זה לא התפקיד של עיר מקלט. העניין של הגלות, זאת אומרת, אני לא מדייק, זה כן התפקיד של עיר מקלט. אבל לא בשביל זה אומרים לאותו בן אדם, תלך לעיר מקלט כשהרוצח לא יהרוג אותך. לא. לך לעיר מקלט כי אתה גולה ממקום למקום. האדם הוא אמצע שדה. אדם כדי לפעול נכון, כדי לצמוח נכון, כדי לפרוח, כדי להצליח, הוא צריך להיות כמו עץ, מחובר לקרקע, להיות מיושב. זה לא סתם שאנשים רוצים לגור בסחירות, רוצים לקנות דירה. ככל שאדם מרגיש שהוא מיושב, קבוע, מקובע, הוא יכול לפעול יותר. ככל שאדם הוא על גלגלים, אין לו יישוב הדעת, הוא לא יכול להסתדר. אומרים לו, אתה הכרת מישהו מהעולם הזה ושלחת אותו למקום אחר. בלי כוונה. התוצאה היא נוראית. זה דורש כפרה. הכפרה היא שאתה תעקר מהמקום שלך. אם אתה לא תעקר מהמקום שלך, לא תנהג בעצמך את הכפרה, נותנים רשות לקרוב של הנרצח לבוא ולהרוג אותך. כי נשמת הנרצח, כן, כמו נבות הישראלי, היא אומרת, מישהו עקר אותי ואין איש שם לב. כאילו כלום לא קרה, מישהו מת ולאף אחד זה לא אכפת. אותו אדם לא עושה שום דבר עם זה. הוא צריך להתכפר. אם הוא לא מתכפר, שולחים את גואל אדם לכפר על הדבר הנורא שהיה פה. אתה שלחת מישהו, ישלחו אותך לאותו מקום עכשיו גם. לא בזמן הראוי. אז בעיר מקלט, אם אותו אחד מתקן בעצמו את הסדר כפרה שלו, אומרים לגואל אדם, אדוני, העניין מטופל. הוא עכשיו עושה את הכפרה שלו. אם הוא לא עושה את הכפרה שלו, יש בעולם איזה עיוות. נלקח פה נשמה של מישהו ואין פה צפה. אז חייבים לחפר על זה, לעשות פה זעזוע. הורגים את הרוצח בשוגג. הרוצח הוא רצח בשוגג בלי כוונה. אבל אם אתה, אדוני, שרצחת בלי כוונה, אתה לא מרגיש שאתה צריך לחפר על זה, זאת אומרת שאצלך החיים זה זול. יש פה דבר נוראי ונורא והיום. נורא והיום, לחפר על זה, זה החיים שלך, חביבי. תראו, מה זה חיים של בן אדם? רוצח במזיד, אנחנו מבינים. רוצח בשוגג, כן, רוצח בשוגג. וחז"ל אומרים, רוצח בשוגג, בסופו של דבר, כל שוגג, מה זה בלי כוונה? כשאנחנו הולכים, כן, אני עומד באיזה מקום, ומישהו מגיע ודורך לי על הרגל. אז אם הרגל שלי בריאה, זה לא כזה נורא. אבל אני אראה לכם פעם, נגיד, ציפורן חודרנית ברגל. לא נעים. מישהו דורך לכם עליה כשהיא מדלקת? רואים כוכבים באמצע היום. ואותו אחד אומר, אוי, בלי כוונה, בלי כוונה. אנחנו, כשהכוכבים מתפזרים, מה אנחנו אומרים לו? מה בלי כוונה? מה, אתה לא רואה? מה, אתה לא מסתכל איפה אתה הולך? אנחנו כועסים. מה אתה כועס עליו? בלי כוונה, מה? בלי כוונה. מה זה בלי כוונה? הוא היה צריך להיזהר, לאדם יש לו שתי עיניים, להסתכל לאן הוא הולך. אנחנו לא מקבלים את הבלי כוונה. כי בעצם, אבל זה אמיתי, זה היה בלי כוונה, הוא לא התכוון, הוא לא עשה את זה בכוונה. זה נכון, אבל כל בלי כוונה, יש פה איזשהו זלזול. עמד פה מישהו לידך, ואתה הלכת ברשלנות. התרשלת, אם דרכת עליו, התרשלת. ולכן בעצם שוגג זוקק כפרה. או קורבן, או... תמיד שוגג דורש כפרה. אם אדם עשה משהו באונס, שזה נקרא בלי כוונה לגמרי, כן, דוגמה, אם למשל לקחו בן אדם, יקשרו אותו, יעקדו אותו, קשור, לא יכול לזוז.
עכשיו יבוא איזה מישהו, ייקח אותו, ירים אותו, ויזרוק אותו, השם ישמור על תינוק, והתינוק ימות. מי הרג את התינוק? האיש הקשור, הוא מאח אותו. זה לא נקרא שהוא עשה שום דבר. לא שוגג גם, הוא גם לא שוגג. זה לא הוא, הוא לא בתמונה בכלל. שוגג מתחיל איפה שזה הוא עשה, הוא עשה רק בלי כוונה, בלי כוונת מכוון, אבל הוא בהחלט לא נזהר. אתה עולה על סולם ויש מישהו מתחת, מה, אתה לא אלף, אתה עולה, תיזהר, תגיד האות הזוז. יש בטיחות, יש... כל שוגג יושב על... זה לא בסדר אבל מה שהיה פה. זה נכון, לא היה כוונה לרצוח מישהו. בדי, הוא לא התכוון לרצוח. אבל אם זה קרה בסוף, זה יושב על איזשהו זלזול בחיי אדם. איך זה קרה? לא נזהרת. אם היית נזהר, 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 זה לא היה קורה. זה לא היה קורה. אז השוגג זוקק כפרה. היה פה זלזול בחיי אדם שנגמר בצורה טרגדית, מישהו פה מת כתוצאה מהזלזול הזה. חייב לקרוא כאן משהו, בית דין נכנס ומתערב. בית דין לא מתערב בשוגג, פה הוא מתערב. אדוני תלך לעיר מקלט. לוקחים אותו, בודקים מה היה, אם זה ילך עיר מקלט, חייב כפרה. כולם צריכים לדעת. היה כאן מעשה נורא, מישהו פה עקר מישהו ממקומו, שלח אותו לעולם אחר. גם האיש הזה, הכפרה שלו, שהוא נעקר ממקומו וגם הוא הולך למקום אחר. זה כפרה. אם הוא יוצא משם, אז לא אכפת לו מה שהוא עשה. צריך פה לחפר. זעזוע נוראי. יהרגו אותו. יש דעה בחזל, אדם שאין לו גואל דם, אין לו קרובי משפחה. אין לו. אין מי שיעשה את זה. אנשים או שהם זקנים, או שאין, לא יודע, גר שיתגייר. אין לו קרובי משפחה. יש דעה בחזל שכל ישראל, כולנו נהיים גואלי אדם. כולנו קרוביו. יש מצווה להרוג. מצווה או רשות, לא משנה. מה קרה? קרה ועוד איך קרה. דם נשפך כתוצאה מחוסר זהירות, זה שוגג. חוסר זהירות. ולאף אחד לא אכפת. אז אם הוא הולך והוא מראה שאכפת לו והוא מחפר, הכל בסדר. כהן גדול, איפה הוא בתמונה? אמרנו, זה עד שימות הכהן הגדול. כהן גדול בתמונה מכיוון שכהן גדול הוא זה שאמור לחבר את, את מקום הכבוד. איפה אמרנו? כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולם אלא בכבודו, איפה המקום המכובד ביותר? איפה מתגלה כבוד השם? השראת השכינה בעוצמה הכי גדולה שלה, זה בית המקדש. מי המכהן, מי השר הכי חשוב באותו מקום? זה הכהן הגדול. עכשיו, משם זה הכל מתחיל וזה הולך עד קצוות הארץ. אם קרה באיזה מקום שיש איזו התרשלות בגילוי הכבוד האלוקי בעולם על ידי בני האדם, באיזשהו מקום משהו חסר ב... איך אומרים, כמו שיש כזה ביטוי, מי שאומר, הדג מסריח מהראש. יש משהו אצל הכהן הגדול. אז כל חיי הכהן הגדול הזה, ככה אומר רש"י בחומש. לכן זה קשור לכהן גדול. עוד סיבה אומר רש"י, למה זה קשור לכהן הגדול? כהן גדול הוא מביא חיים לעולם ומשרה שכינה בישראל. הרוצח הזה נטל חיים ומסלק שכינה בישראל, ככה רש"י בחומש אומר. טוב, נטל חיים אני מבין, אבל איזה סילוק שכינה היה פה? אדם זה השראת שכינה. כולנו מכירים, ושכנתי בתוכם. כל אחד זה גילוי שכינה. כל אחד איתנו מגלה, אמור לגלות כבוד השם בבריאה. כשנלקח מישהו, הרוצח, בלי כוונה. בלי כוונה, זה חוסר זהירות היה פה. והתוצאה היא שמשהו נורא והיום. סילוק שכינה מישראל. זה קשור לכהן גדול. זה קשור לכהן גדול. קשור לכהן גדול. פחד לחשוב על זה. אדם הראשון. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה אוכל מעץ הדעת, אתה תמות. הנחש פיתה את חווה, חווה את אדם, תכלס אכלו. ומאז כולנו מתים. אומר שלמה המלך, והחיים יודעים שימותו. כולם מתים. זה הדבר היחיד שבטוח, שכולנו נמות בסוף. למה? אדם הראשון. אדם הראשון נידון כרוצח על כולנו. כל צאצאיו מתים בגללו. גם הוא בעצמו מת בגללו. כולם מתים בסוף, בגלל מה שהוא עשה. מה הקדוש ברוך הוא עושה אחרי שהוא מעניש אותו? מגרש אותו מגן עדן. אדם הראשון היה בגן עדן. מעתיק אותו ממקומו. הוא גרם לכולם לעקור ממקומם, הוא גם כן נעקר ממקומו. קין. הרוצח הראשון בתורה שרצח אדם בידיים, קין רצח את הבל, אח שלו. אז הוא אמר לו, נא ונא תהיה בארץ, גלות. חז"ל כתוב, אומר ילקוט שמעוני, אמר רבי לוי,
בא נחש הקדמוני לתבוע דינו של הבל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כדינן של רצחנין דינו של קין, קין רצח במזיד. אבל קין הרג ולא היה יודע ממי ללמוד. מכאן ואילך כל הורג קין יהרג. כאן ואילך, זה כתוב בתורה, כל הורג קין יהרג. מי שרוצח, כתוב בתורה חייב מיתה. רוצח חייב מיתה. רוצח במזיד. אבל קין עצמו דן אותו כשוגג. כי לא היה לו עוד ממי ללמוד. הבריאה רק התחילה. לא היה לו ממי ללמוד. נא ונא תהיה בארץ, נעקר ממקומו. אז צריך לדעת, כן? זו פרשה קשה. פרשה קשה, אנחנו חיים גם בעולם שיש זילות גדולה בחיי אדם. גם אין זהירות על חיים גשמיים. וגם אנחנו כולנו רואים מה אנשים עושים עם החיים שלהם. עם החיים שלהם מה עושים. כשלומדים את הפרשה הזאת על אדם שהרג בלי כוונה, מעתיקים אותו ממקומו. הוא מת בעיר מקלט, מת. קוברים אותו שמה. תחזירו אותו, כבר מת כבר. לא, הוא חייב גלות. עד הכהן גדול ימות, הוא שמה. הגלות ממשיכה אצלו. יהיה קבור, לא במקום הראוי לו. הוא מת לפני שגלה. קח את הגופה, תקבור אותה בעיר מקלט. כל השאלות ששאלנו. מה העניין? אין גואל דם, הוא כבר מת. לא משנה. חייב גלות, חייב, כולם צריכים לדעת, כאילו לוקחים אדם לקבור אותו, לא במקומו, אין מנוחה למת, שמה או מקום אחר. עד שימות הכהן גדול, אז יעבירו אותו. כאשר אמר משל הקדמוני, זוכרים, אמרנו, הקדוש ברוך הוא מגלגל לאכסניה אחת, רוצח בשוגג שאף אחד לא ידע שהוא רצח, ורוצח במזיד שאף אחד לא ידע שהוא רצח, שניהם מתכנסים למקום אחד, הרוצח במזיד יושב למטה, הרוצח בשוגג מטפס, נופל, אופ, נופל עליו, הורג אותו, וכולם רואים, ועכשיו הוא חייב גלות. שאלנו למה? הוא חייב גלות, הוא חייב כפרה על מה שהוא עשה באיש הראשון. הוא חייב כפרה. אז הקדוש ברוך הוא מגלגל לו פעם שנייה שכולם יראו ועכשיו שולחים אותו לשם. הוא חייב כפרה. חייב. אז מגלגלים לידו עוד פעם. חלילה וחס לא יגלגלו שיהרוג אדם שלא חייב מיתה, או מגלגלים שיהרוג אדם שחייב מיתה. הוא הורג איזה אחד שרצח במזיד. בורא עולם סדר את העניינים, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. תראו, מה זה העניין הזה של חיים? אנחנו לא צריכים, אנחנו את הפרשה הזאת שלא נזדקק אף פעם לסיטואציה של נטילה של חיים, חס וחלילה. אבל לנו יש את החיים שאנחנו חיים אותם. ברוך השם, כולנו חיים. מה אנחנו עושים עם החיים? אנחנו באמת מייקרים את החיים האלה? או שאנחנו נותנים לחיים לעבור, שזה חודש אלול. חודש אלול זה סיכום שנה. איך אומרים, צריך קצת לרענן, לרענן. מרוצת החיים, השגרה, מעייפת, עבודה, בית, משפחה. ייבש אותנו. מהחודש שלו צריך קצת לרענן את המערכת. יודע, מאין באת, מאיפה באת? לאן אתה הולך? יש תוכנית, מאין, לאן? ובין המאין לבין הלאן יש תווך באמצע. כל זה למה? כל מה שברא לכבודו. אנחנו באמת מגלים כבוד השם בבריאה, או שמישהו רואה אותנו אומר, השם ישמור שאלה נראים. ופה עכשיו זה הימים האלה, זה ימים שצריך להתעורר, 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 להתעורר. אז הפרשה הזו היא ככה אמירה זרקור, זרקור, מה זה חיים? מה זה החיים? מה זה החיים? גילוי כבוד השם בבריאה. רוצח בשוגג סילק שכינה מישראל. בואו נחיה את זה שאנחנו מגלים שכינה בישראל. בואו נהיה זכאים לזה, נהיה ראויים לזה, נהיה באמת בעניין הזה בכלל. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שמשהו, איך אמר רבי סוי, לפעמים אדם מדבר לאנשים. הוא אומר, זה טוב, כי אולי מישהו ישמע את זה. לפעמים רק אדם אחד יכול לשמוע את זה, מכל האנשים שאומר, אחד תופס. הוא אומר, לפעמים זה רק זה שמדבר, רק הוא קולט מה שהוא מדבר. גם זה היה שווה. אבל גם אם לא, כן, או אני, או אתם, אחד מהשומעים, עם קצת, משהו, רגע אחד בחיים שלנו, כן, פתאום נרגיש את ההרגשה העילאית הזאת, אני מגלה כבוד השם בבריאה, והיה זה שכרנו.